Natural Selection. מה זאת אומרת? אני ייצור בעצם מצב שאני מתחקר אחרי הטבע, אני מנסה לחקור, ואני רואה הרבה מאוד זנים של בעלי חיים. דרווין, שהוא עוד בן 22, הגיע לאיי גלפגוס, ובעצם שם הוא בעצם ראה הרבה מאוד סוגי פרושים, זה נקרא. סוגי ציפורים. הוא ראה בעצם שיש כל מיני סוגי ציפורים. ישנם כאלה עם מקור קטן, כאלה עם מקור יותר גדול. מסתבר שאלה עם מקור גדול שורדים הרבה יותר טוב, כי בשלב מסוים, למשל, בחורף, אז הבלוטים נהיים קשה מאוד לפיצוח, ואז ככה שאותם פרושים שיש להם את המקור החזק יותר, יכלו לפצח, והשאר שלא היה להם כזה מקור, מתו ונפטרו בשלב כזה או אחר ויצאו מן המסלול. ממילא אותם פרושים שהיה להם תכונות טובות יותר, שרדו. תיאוריית הברירה הטבעית טוענת דבר מאוד פשוט. הטבע מייצר את עצמו. בעלי חיים יולדים ולדות, יוצרים עולם חדש, אבל נולדים הרבה יותר ולדות מאשר העולם צריך. ממילא לא כולם שורדים. הרבה מאוד מתים, הרבה מאוד בעצם לא מחזיקים מעמד במאבק הקשה מאוד של הטבע. החזק שורד, המוצלח נשאר. ממילא בשלב מסוים הם ירכשו גם תכונות אופי שעזרו להם לשרוד, וככה בעצם המינים התפתחו עד למוצר המוגמר היום שאנחנו רואים היום, דומם, צומח, חי ומדבר. על פני השטח, תיאוריה יפה מאוד, שאפילו אפשר לצפות בה תחת המעבדה. מה זאת אומרת? אם אני יכול לחשוף חיידקים, כל רופא מתחיל יודע שהצרה שלנו, שהחיידקים לומדים לחסן את עצמם. מה זאת אומרת? אם אנחנו נותן להם תרופה מסוימת, אז בהתחלה זה באמת הורג אותם, אבל לאט לאט הם מפתחים חסינות פנימית, וכבר הזן החדש של החיידקים ידע להתמודד עם אותם בעיות בשטח. אז מילא, אם אתה רואה שאותם חיידקים לומדים להסתגל לשטח, ככה גם כל בעלי החיים, ולאט לאט גם ייווצרו מינים חדשים, למה לא? ואז מזוחלים ייווצרו ציפורים, ומבעלי חיים כאלה ואחרים נחותים ייווצרו בעלי חיים יותר מורכבים, וכן הלאה וכן הלאה, עד המוצר המוגמר של כל סוגי בעלי החיים היום בעולם. על פני השטח זה יפה מאוד. אבל יש כמה בעיות. אחת הבעיות, שהמדע המודרני היום כפוף לחוקי טבע. ואם ניקח כדוגמה, אחד מחוקי הטבע הבעייתיים הוא בעצם חוק השני של הטרמודינמיקה, שבתחילת המאה ה-19 הוא עלה בתור תזה מדעית, שבעצם כאשר מתבונים על העולם, העולם שואף לאי סדר. בשלב מסוים ב-1888 נכנס גם הרעיון של האנתרופיה, כבר מושג מתמטי שמחשב את כמות האי סדר בעולם. אז אם העולם שואף לאי סדר, וזה חוק שבעצם אנחנו לא יכולים לסתור אותו וכולנו כפופים אליו, חוק של טרמודינמיקה שמחייב את כל העולם כולו, אז מילא לא ייתכן שאם העולם שואף לאי סדר, שאנחנו נראה סדר בלי מסדר. אולי אני אקרא לכם את דוקטור אסימוב, שהוא כותב כך, מתאר את זה באופן ציורי יפה מאוד. דרך אחרת לנסח את חוק השני של הטרמודינמיקה, הוא שהיקום מתקדם בהתמדה לקראת אי סדר. העולם שואף לאי סדר. לאור זאת נוכל לראות את התממשות החוק השני שלה בכל פינה שנפנה. עלינו להשקיע עבודה קשה כדי לסדר את הבית. אני חושב שכל אחד ניתן היה נהנה אם לא היה כזה חוק בעולם, אבל לצערנו הרב אנחנו כפופים לו. ואתה רואה שלוקח לנו הרבה מאוד עמל לסדר את הבית. השאר חדר לבד וראה באיזו מהירות תרבה בו העזובה. קשה מאוד לסדר את הבית, ואפילו אם חייל לא תיכנס אליו, תצטבר בו שכבת אבק ולכלוך, כמה עמל צריך להשקיע בהחזקת הבית ובתחזוקת הבית ובתחזוקת מכונות. אתה תראה, אתה מנקה את הבית אחרי זמן קצר, אופה מנקים, ואופה מנקים, ואופה מנקים. ושפים את הכלים, ויש פה אופה כלים לנקות, ואופה מבק, ואופה לכלוך. אין מציאות שדבר ישתמר בעולם טבעי. זה נקרא בילוי. בילוי משום בלי. כל עולם החומר מתבלה, אפילו אם לא ניגע בו. כמה טיפולים אנו לבצע בגופנו כדי שישאר נקי, במצב תקין? למעשה, כל דבר מתקלקל ומתבלה אם לא נשקיע בו טיפול מסור ושמירה נאותה. ככה שעל פני השטח, אנחנו נמצאים בבעייתיות מאוד גדולה, שאם באמת העולם הזה יתפתח בצורה אקראית, בלי מסדר, בלי בורא, איך הגיע הסדר המופתי הזה לעולם? כי לכאורה, על פי חוקי הטבע זה בלתי אפשרי. כי על פי חוקי הטבע, האנתרופיה שולטת, וזה אמור רק להרס, לא להיבנות. אז אנחנו נטען שאם הברירה הטבעית לאט לאט העולם השתכלל, השתנה, התפתח, אז צריך להבין טוב, ברירה טבעית זה דבר יפה מאוד.
אבל יכולה מקסימום לפתור את המציאות של השתנות בתוך המין. שכלול המין, ייתכן מאוד. זה אפשר לראות גם תחת המעבדה. זה נקרא מיקרו-אבולוציה. מיקרו-אבולוציה זה דבר ודאי נבחן, דבר אמיתי. אבל מקרו-אבולוציה, זאת אומרת שממין אחד התפתחו זנים נוספים, מינים אחרים, שמזוחל יצא עכשיו יונק, בלתי אפשרי. לא ראינו, וגם עדיין לא נראה, נראה לי. מסיבה מאוד פשוטה. גם אם נוסיף את המוטיב שב-1937 הוסיפו את הדבר שנקרא מוטציה, כביכול איזשהו טעות בקוד הגנטי, ויוצרנו דבר חדש. אם אני רוצה לקבל דבר מסוים, אני אקבל אותו אך ורק אם זו עובדה מדעית. כל עוד שזה בגדר תיאוריה, אני אצטרך הוכחות. כי תיאוריות כל אחד יכול להמציא. גם אני יכול לשבת ולנסות להגות איך העולם הגיע לאן שהוא הגיע. אני לא יכול לקבל את זה אך ורק אם זו עובדה. עובדה זה דבר שאני יכול לבחון במעבדה. מיקרו-אבולוציה, שינויים קטנים בתוך המין, קיימים. אבל שינויים של מקרו-אבולוציה, לעבור ממין אחד לשני, לא היה ולא נברא. ורק לתת לנו קצת דוגמאות. אני אקח את פרופסור גולדשמיט מאוניברסיטת UCLA, גנטיקאי מפורסם, הוא כותב ככה, אם תצרף 1,000 מוטציות בזבוב פירות אחד, כי אנחנו יכולים היום הרי להאיץ את כמות נקרא לזה מוטציות, במעבדה. נחשוף את בעלי החיים השונים לחומר רדיו-אקטיבי, חומר כימי בצורה כזו או אחרת, ונאיץ להם את כמות המוטציות בגוף. האם המוטציות יבנו דבר חיובי? האם המוטציות יגרמו לי ליצירת מין חדש? אז הוא כותב בשום פנים ואופן, אם תצרף אפילו 1,000 מוטציות בזבוב פירות אחד, דבר שאיננו אפשרי מבחינה מדעית, עדיין יהיה זה רק זבוב פירות. זאת אומרת, מיקרוביולוגיה, אותה מיקרו-אבולוציה שאנחנו מתארים בעקבות מוטציות, בעקבות בירור טבעי, הוא מקסימום ייתן לנו את האפשרות להבין כיצד המין עצמו משתכלל במידה מסוימת. אבל לקפוץ ממין אחד לשני לא היה ולא נברא, לא במעבדה וודאי גם לא בטבע. ותכף אני אסביר גם מדוע אני טוען ככה. אבל אחת הבעייתיות, א', החוק השני של הטרמודינמיקה, דבר שני, גם אם משמשים באותו מושג של ברירה טבעית, אותו natural selection, אנחנו עדיין מוגבלים למציאות של המין נשאר אותו מין. קפיצה ממין אחר, איך נוצר? איך נוצרו יונקים? אם נגיד שקדמו להם רק זוחלים. אני עוד לא מדבר בכלל על תחילת היקום. איך מחומר דומם, רבותיי, נוצר חומר חי? אתם יודעים מה האפשרות לדבר כזה? מה הסיכוי הסטטיסטי? נדבר בהמשך. אבל באופן כללי, אני אקרא עוד דבר מסוים, בדבר מסוים, שמבין לנו כאן, שלכאורה המוטציה יכולה רק לעזור, כביכול להרוס את בעל החיים, בדרך כלל מוטציה לא גורמת דבר חיובי, גורמת נכות, עקרות, חוסר יכולת לתפקוד, זה מה שגורם מוטציה, כל אחד יודע שלא נדע מצרות. ילד שנולד בעקבות טעות בקוד הגנטי, הוא לא יצא ילד יותר טוב, אני צריך לראות בעלי חיים שעברו תהליכים של מוטציות, אז אתה רואה את הפרה שלא נדע מצרות עם רגל חמישית, מעין הרגל חמישית. אבל הרגל היא לא רגל והפרה היא לא פרה. או כל מיני דברים כאלה, עיוותים כאלה ואחרים שלא מחזיקים בכלל מעמד. מוטציה זה לא דבר בונה, זה הרס של הקוד הגנטי, זה לא בנייה שלו. וגם אם נגיד שיש בעקבות תהליכים מסוימים אולי איזשהו שינויים חיוביים כאלה ואחרים, עדיין זה יישאר בגדר המין האחד שלא יכול להשתנות. נוסיף לזה עוד נדבך. אם אכן באמת תיאוריית האבולוציה הייתה נכונה, ואכן היינו מוצאים באמת שיש השתנות ממין למין. הרי אנחנו משתמשים באקסטרפולציה, משתמשים בשיטה שאנחנו רוצים להתחקות מה היה לפני דורות, לפני מיליוני שנים, לפי שיטת המדענים. אז אנחנו נפתח את הספר, שנקרא ספר ההיסטוריה של העולם, ונבדוק האם יש ולו הוכחה אחת, עובדה מדעית אחת, שאכן תתמוך בתורת האבולוציה. מה אני מתכוון? מדע הפלנטולוגיה, זאת אומרת מדע חקר הקרקע, שהוא ספר ההיסטוריה של העולם. כאשר אני פותח את ספר ההיסטוריה של העולם, ואני מסתכל בקרקע עצמה ומחפש תימוכים לאותה שיטת אבולוציה. למה אני מתכוון? אם באמת שיטת של דרווין הייתה נכונה, היינו אמורים למצוא אלפי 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 דרגות ביניים. זאת אומרת, אם באמת מי זוחל התפתח יונק, או מי זוחל או מי יונק אפילו התפתח ציפור, היינו צריכים למצוא למשל, בואו נקרא זה דוב עם כנף.